נעשה את זה. מה התאריך היום? הייתי בטיול, אני לא יודעת, לא משהו מורה ללוח תאריך. אנחנו נציין את התיק! יוני, מה התאריך היום? טוב, היום ה-13 לראשון, שנת 2011, מור, בת כמה את? אני בת 11 ושלושה חודשים. יפה, וכמה זמן את לומדת חלילית? מתחילת כיתה ה', שנה וקצת. שנה וקצת? סבבה, אז מה תנגני לנו? תשאיר ניגונים, מילים פי ברג סטייל ולחן ד' זהבי. טים, יאללה, שלוש ארבעה. אני יכולה עוד פעם?